פרנסה. ויוסף הוא השליט על הארץ וגומר. רבי עיסא פתח ואמר, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי, ואזבחה באהלו זבחי תרועה, השירה והזמרה לאדוני. תחזה, כת קדוש ברוך הוא יתראה בברנש, זקף לי על כל בני עלמה, ועבד לי רשע דחולה וכולהו שנאוי, התכפיין דתחוי. דוד מלכה, שנאו לי אחוי, דחוי לי מנייהו. קדוש ברוך הוא ארם לי על כל בני עלמה, אתה חמו הרק מקמה, קדוש ברוך הוא ארם לי. על כל מלכותי וכולהו הבוא קראין וסגדין קמה, ויוסף דחו לי אחוי, לבטר כולהו קראו וסגידו קמה. הדאו דכתיב, ויבואו אחי יוסף, וישתחוו לו אפיים ארצה. דבר אחר, ועתה ירום ראשי, מהי ועתה כמו ועתה. רבי יהודה אמר, האיתמר עת דיהו דרגה אילאה, ומן איהו ההוא עת, דא ה' ויקרא עתה, ועתה דא איהו ובדינה. ירום ראשי לערמה לה, ביקרה ומלכותה, על אויבי סביבותי, אילן שאר מלכי הרעה, ואזבחה באהלו, דא ירושלם, באהלו דא אוהל מועד. זבחי תרועה למשמע כל עלמה, השירה והזמרה, מההוא סתרא דתרועה היא, דהה מתאמן מההוא סתרא דתרועה, היא עטיה שירה ותושבחתה. דבר אחר, ועתה ירום ראשי, דא כנסת ישראל, על אויבי סביבותי, דא עשיו וכל אברכין דילה, ואזבחה באהלו, אילן ישראל, זבחי תרועה, לכתיב, זבחי אלוקים רוח נשברה, בגין לעברה דינה מעלמה. השירה והזמרה להודעה ולשבחה לקדוש ברוך הוא, בלה פסיקו לעולם. דבר אחר, ועתה ירום ראשי, וכולה יצר טוב על יצר רע, לכתיב על אויבי סביבותי, די יצר הרע, דיהו סחרני דברנש, ויהו שנאי בכולה, ואזבחה באהלו זבחי תרועה, דא אורייתא דאתיהיבת מסתרא דאישה, כדכתיב מימינו אש דת למו, דהה בגין אורייתא ירום רישי, ויתברו כל שנאוי קדמוי, כדכתיב תכריע קמי תחתי. דבר אחר, ועתה ירום ראשי, להתקללה באבהן, דהה דוד מלכה, אית להתדבקה באבהן, וכדי נתרומם וסלק לעילה. ויהו באחד כישורה בהו, על אויבי סביבותי, אילן אינון דבסתר סמלה, כולהו מראה דינין, דמתכוונין לחבלה, וכדין שמשה, התחבר בסהרה והווה כולה חד. תחזה, כתיב ויוסף הוא השליט על הארץ, דא שמשה דשליט בסהרה, ונהר לה, וזן לה, הוא המשביר לכל עם הארץ, דהה הוא נהר דנגד ונפק, מינית זנו כולהו, ומתאמן פרחין נשמתין לכולה, ובגין דא כולהו סגדין לגבי, דההו אתר, דהה לת לך, מילה בעלמה, דלה תלה במזלה, והוא כמוה.